שורה של מכונות עם ממתקים, תבחרי אחד, תצאי אל העולם. עם סוכריה ביד, תביטי ימינה שמאלה, ותדעי לאן לפנות, עניין של מה בכך, הרי אין לך בעיות. הזמן יזוז לאט, במרווחים של שעות יצביע וינוח על כל הנקודות. את לא עצרת אפילו לא לרגע אחד לשאול מה את באמת רוצה. יש חיים אחרים מחוץ לבועה, את נכנסת ויוצאת ללא להתעלם, מסתובבת לאחור, סיבה זה בטח ייעלם. את לא רואה, זה רק הצל שלך, אין שום דבר אחר. תברכי מהכל, ממך את לא יכולה להשתחרר, וזה ברור שיש לך את כל אם תסגרי את הדלת,